עוד פעם, עושה פס, נשענת על הרינג ומורידה אותו כלפי מטה. אז מה אני עושה? אני עושה משולש צד אחד ומשולש צד שני. ואז נשאר לי פה משולש קטן, מרימה אותו כלפי מעלה. אני משתמשת אך ורק בנטורינה, זה ממש כמו דבק לנייר אפייה ולנייר כסף. לא תרסיס שמן, לא חמה. בסדר? גם לא תרסיס שמן. אני מורחת את הנטורינה או מרגרינה בצורה כזאת על הנייר אפייה. החלק של הנטורינה כלפי מטה. אני לוקחת את הידיים ופשוט מכניסה את הנייר אפייה לבפנים. אני מכניסה את כל הנייר אפייה לתוך הרינג. אני לוקחת את הקצה שלי ומתחילה לדחוף את המלמלה לכיוון הרינג. תמיד אני עושה בתנועת סיבוב. אם אני לא אעשה את זה, הוא פשוט יתנתק. אוקיי, שימו לב. ואז בעצם יש לי סגירה מוחלטת לרינג.